זו אמבטיה בצבע אפור, ממש קטסטרופלית, שימו לב פה, כל אבנית, כל הסיליקון פה גמור, פשוט נראית נורא, פה חורים, פה עוד חור גדול. תשמעו, זה אמבטיה קטסטרופלית, כאילו. אין פה אופציה אחרת אלא לשבור את כל האמבטיה ואת כל הקירות פה ולהחליף פה את כל המערכת, שזה יעלה 40,000 שקל, 50,000 שקל, ואפילו התחילו פה לשבור כמה קרמיקות, ואז הבחור פה עצר, ראה את המודעה שלי ביוטיוב ואמר יש מישהו שמתקן בלי לשבור, בלי לפרק. ואז התקשר אליי וראה את העבודות שלי ואת הסרטונים שלי, אמר לי באמת אתה יכול לתקן את האמבטיה בלי לשבור, בלי לפרק? אמרתי לו בוודאי, זה אני עושה, אין שום בעיה. ואז אמר לי, טוב תבוא תעשי לי את האמבטיה הזאת, אני אגיד לשיפוצניקים שמה שפירקו יחזירו, אם פירקו חצי קיר יחזירו אותו, ונשאר עוד פה כמה בלטות שנשבור וננסה למצוא. והוא, איך אומרים, ביטל את הקטע של הפירוק של כל האמבטיה, שבה דרשו ממנו 48,000 שקל. ופה אני דורש ממנו 1,300 שקל במקום 48,000 שקל. ותשמעו, זה פשוט מצווה מה שאני עושה. נכון, אני מודה, אני מתפרנס, אני מקבל כסף, אבל זה מצווה. כי אני גורם לאנשים לא להיכנס לחובות. אני גורם למדינה לא להיות, לאנשים להיות יותר עניים. לא שאנשים יכנסו לחובות ולעוני. במקום שישלמו 48,000 שקל, אני נותן להם לשלם 1,300 שקל ואני אעשה להם אמבטיה חדשה. אני אומר שהעבודה שלי זה מצווה, מצווה גדולה, אני גם לא מרוויח הרבה. כי לעבור, להפוך אמבטיה כזו מקטסטרופלית, עם חומרים, עם עבודה, אני יכול להגיע ממדים של 700-800 שקל, אני מרוויח 400-500 שקל. זה כל הרווח שלי, הכל מי ענקי. אני מסתפק בזה. אני טבעוני, אני מספיק מים ולחם ואני לא רוצה יותר שום דבר. מאשר אנשים פה רוצים לקחת 48,000 שקל על השיפוץ הזה. כל החלה לשבור, לפרק, לשבור, להרוס. 48,000 שקל. כמה חומר יש להם? 20,000 שקל. אנשים רוצים להרוויח 30,000 שקל בכיס נקי. לא כמו אריה שמסתפק ב-400-500 שקל. אז בחיים זה לא הכל כסף. בחיים זה גם מצווה. טוב, לעבודה. זה האמבטיה לפני. אנחנו נראה את האמבטיה אחרי. תודה, שיהיה לכם בוקר טוב. שיהיה לכם רק בריאות, מי ששומע אותי. שמחה, אושר. אני מברך אתכם. גם לא, הזמנתם אותי. תעשו לייק. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה ולמדתם הרבה בחיים, להעביר הלאה. תודה, חג שמח. טוב, זה אמבטיה. פה יש חורים ממש גדולים. תראו איזה חור יש פה בקנט, כל הקנט רכוז. עבודה. יופי, זה אחרי. זה סיימתי. אתם זוכרים איזה חורים היה פה? פה היה חורים גדולים. הכל פה היה חורים. ממש כמו חדש.
לבן, מבריק, יפה, חדש. לא צריך יותר.